מה החשיבות להצביע לנועם בבחירות מחר? כי כמו שאמר הרב קוק, עם צריך צבא, עם צריך כלכלה, עם צריך קדושה. כל המפלגות נחמדות, אבל הדבר החשוב זה קדושה, זה אמונה בשם. הכי חשוב זה תחיית האומה בארצה, על פי תורתה. וזה עניין של מפלגת נועם. וסברה הרבה ניסיון בכנסת. אותו ניסיון, נקווה שגם יהיה בעירייה. כי גם העירייה זה עבודת השם. האם מותר להצביע? יש? נכון, אז צריך את המפלגה עם הכי הרבה תורה והכי הרבה יראת שמיים. זה לא בא להצביע למפלגה שיש בה נשים? או, הנה, אני רואה פה. האם מותר להצביע בבחירות לאישה? האם מותר לאישה להיות ראש עיר? אסור לאישה להשתתף בהצבעה, גם אקטיבית, גם פסיבית. לא לבחור ולא להיבחר. כמבואר בשתי תשובות ארוכות בספר מאמרי הראייה, אחת נקראת על בחירת נשים, השנייה שכחתי איך הוא נקרא, שאישה זה לא צנוע, שכל אחד בתורה כולה, לא לערבב נשים בחיים הציבוריים, הפוליטיים וכו'. הוא אומר אפילו לא צריך מקור, זה כל אחד בתורה, במשנה, בגמרא, הראשונים האחרונים. אבל הרב קוק ככה פסק, ועל הדלת של ישיבת מרכז הרב, שתי דלתות, על דלת אחת היה קרוז של הרב קוק, אסור לנשים להשתתף בבחירות, ועל הדלת השנייה היה קרוז, מצווה להשתתף בבחירות. שאל אותו הנזיר מחלוקת בין שתי הדלתות, ענה לו, אני רגיל בהלכות ציבור. כלומר, הנשים לא צריכות להשתתף, אבל אם הן משתתפות, זה לא סיבה להפקיר את הבחירות. זה נקרא הטוב ברובו ורע במיעוטו. כלומר, אם בכל המפלגות יש נשים, אז כבר עדיף מפלגה הזאת, שאם לה ירד שמיים יש אישה. מה שנקרא אצל החרדים, להציל מה שאפשר להציל. אני זוכר פעם הייתה אספת בחירות, הייתה שם רבנית אחת. אמרתי, אני נגד, כמובן, לא אני, אלא אנחנו נגד בחירת נשים, אבל אם כבר אישה צריכה להיבחר, שזה יהיה את. כי רבנית, יראת שמיים, וכו' וכו'. עיין תשובת הרשב"א, ר"ח, שאם אי אפשר לתקן את הכל, מתקנים מה שאפשרי. כמבואר
בעבודה זרה, לא זוכר, יהודה א', שרב יהודה הנשיא היה קונה מכספו קורבן עבודה זרה. למה? למעקר באי ועבדי פורטה פורטה. ככה יהיה לו שליטה. וגם במסכת סוטה ממחת עמוד ב', גברים שרים ונשים עונות, כל שני, פריצותה. נשים שרות וגברים עונים, אש בנאורת. יותר חמור מפריצותה. כי הגברים מקשיבים. שואלת הגמרא, מהי נפקא מינה? פריצותה, אש בנאורת. תשובה, לבטולי היי מקמי היי. רש"י, אם אתה לא יכול לבטל את הכל, תבטל את הכי חמור. אז אנחנו לא אומרים או הכל או שום דבר. מה שאפשר לתקן, מתקנים, כן. פתק לראשות העיר מי הכי עדיף? מה? פתק לראשות העיר מי הכי עדיף? מי? הכי עדיף, זה דיברנו בהתחלה. מי שמוסיף הכי הרבה תורה. ראש העיר שהכי הרבה תורה, יראת שמיים וקדושה ותאר. נו, אמרנו בהתחלה. אבל ישנם מפלגות שאין בהן נשים, לא עדיף להצביע על המפלגות האלה? כן, אבל צריך תמיד לבחון הטוב ברובו ורע במיעוטו. אם יש מפלגה עם נשים, אבל היא מועילה מותר לכלל ישראל מפלגה בלי נשים, האם עדיף ראש ממשלה חילוני שיודע לנהל את המדינה, או ראש ממשלה דתי שיביא חורבן? נו, מה נעשה? שאלה הבאה. כן. עדיף שלא מועילים אישה לתחילה? זה דיברנו בהתחלה. אסור שתהיה אישה לא נבחרת ולא בוחרת. אבל אם עושים איסור, כמו סוטה ממחת, זה הרשב"א מביא. אז הטוב ברובו ורע במיעוטו. ודאי אסור, זה לא צנוע. תשובה ארוכה של הרב קוק. מאמרי ראייה שנקראת על בחירת נשים, ועוד תשובה. עיין שם ושם. הרב, כן. במקום שזה לא כל כך משמעותי, לא יודע, אין איזה מאבק... זה שאלה אחרת. אתה שואל, עם כל המפלגות אותו דבר, אין שאלה. בסדר? לא, אבל חייב להצביע, לא, יש הבדלים. אז אם יש הבדלים, צריך איפה שיש הרבה תורה, ביראת שמיים. אני שואל אם חייב להצביע. חייבים להצביע, כי חייבים להפעיל השפעה ברוכה על עם ישראל ועל ארץ ישראל ועל המדינה ועל הכל. תחיית האומה והרסה על פי תורתה. עוד שאלה מודרנית. של אבריחיות, האם מותר לקנות בגדים תוצרת שיין? מי שלא יודע מה זה, זה תוצרת סין, בגדי נשים, מאוד צנועים ומאוד זולים. אבל הם מכרו דגל פלסטין. אז היה עליהם חרם. זה מאוד מציק לנשים, בגלל שאלה בגדים צנועים וזולים. אומנם לכתחילה צריך לקנות תוצרת הארץ, אבל אם יש הבדל גדול, מותר לקנות תוצרת גויים. תשובה אפשר בגלל כמה נימוקים. נימוק ראשון. כל החברות בחוץ לארץ, לא יודע איך זה נקרא, באינטרנט, כולם יש דגל פלסטין. שכחתי את השמות. eBay, Amazon, AliExpress, כולם מוכרים דגל פלסטין. אז לפי זה, אסור לך לקנות מכולם,
אלא רק תוצרת הארץ, יקרה ופחות צנועה. נימוק שני. הם אחרי 24 שעות של מחאה, הם הורידו את דגל פלסטין. אז הם עשו תשובה. תשובה מהירה, תשובה מאהבה, תשובה פתאומית, תשובה הדרגית, תשובה מפורשת, תשובה לכל אורות התשובה. עשו תשובה. שלוש. הם מעבידים שם, מה שנקרא עבדות מודרנית, אנשים בתנאים נוראים ואיומים. זה לא מפריע לישון. זה לא יותר חמור מדגל פלסטין, ההתעללות הזאת באנשים. נימוק ארבע. היו כבר הרבה תלונות משפטיות נגדם, כי הבגדים שלהם מכילים חומרים מסוכנים. כל מיני פלסטי וכל מיני גופרית, לא יודע מה. בגדים מסוכנים. זה לא מפריע לישון. רק דגל פלסטין. נימוק חמישי. הם מוכרים שרשרת עם מגן דוד שכתוב חי. אז הם לא כאלה. מה שמעניין אותם זה ביזנס. סיכום, אפשר לקנות שיין. שיין בגרמנית זה יפה. זר שיין. האם יש לחשוש לכיליים? באופן פשוט, אין שם צמר, הכל פלסטי. בסדר. כן. כן, אבל אם אתה לא מקפיד על זה, אז למה אתה מקפיד על זה? מה קרה לך? הרי זה יותר חמור. הבעיה שכל הבגדים כאלה, מה נעשה? מה איסור? חתיה, אבל בדיוק, מה הגדרה שלנו? שיין. לא, מה הייתה? למה? בגלל שהם מדפיסים דגל פלסטין. מה זה כאילו לתמוך באנשים שנגד את זה? אתה תומך בחמאס. אבל גם הורידו את דגל ישראל בהתחלה. הורידו דגל ישראל ומחרו דגל. כן, הורידו דגל ישראל. אפשר להגיד את זה על כל הבוי, אבל לא? מה? אפשר להגיד את זה על הרבה חברות ו... זה מה שאמרתי. אלי אקספרס. שכחתי את כל השמות. אבל למה בסופו של דבר לא? אמרתי, חמישה נימוקים. אמרתי בפועל כן. כן, אבל למה, אני אומר כאילו יכול ש... אז אם כן, נפסיק לקנות מכולם, אז למה לא באמת, אם זה איסור הלכתי? כי אז תצטרך לקנות תוצרת הארץ, שהיא פחות צנועה ויותר יקרה. זה בעיה. נשים אבריחיות רוצות בגדים צנועים. ואז, מה עדיף? לקנות שיין או להצביע? טוב, עכשיו לחתן המפואר. תמיד שואלים האם יש לך טיפ לניסויים מאושרים. כאילו יש איזה טריק, ועל ידי הטריק הזה הניסויים מאושרים. זה מה שאנשים אוהבים. תשובה אין, אבל כיוון שהם שואלים. יבמות קי"ז עמוד א', בנס זכרתי, כמים הפונים לפנים, כן לב אדם לאדם. אתה מסתכל במים, מקבל את הפנים שלך. אתה פונה אל בן אדם, מקבל את הפנים שלך. רש"י. כמים הפונים לפנים. כמים הללו שאדם צופה בהן ורואה בהם פנים כפניו. אם הוא שוחק, הן שוחקות. אם הוא עוקם, הן עקומות. כן לב האדם לאדם האחר. אם הוא אוהב את זה
גם זה הוא אוהבו. ואם הוא שונא את זה, גם הוא שונאו. כלומר, אתה מקבל בבומרנג, בומרנג קדוש, בומרנג בגמטריה, מים הפונים לפנים. אם לא תקנה עוד מים, לא. זה איך שאתה מתנהג, אתה מקבל בחזר. זה כלל גדול בכל עבודת השם. ומכאן לחתן היקר שלנו, שהיה לו נס במלחמה, וברוך השם. איפה החתן? בבקשה. חתן יקר.